נציב יום דניאל בן ג'אנה, יזכה להצלחה, עצות טובות בעבודת השם, יראת שמיים, רפואה שלמה לעיניים, וחיזוק כוח הראייה, אמן. אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום, חלק ה'. בשנת תשל"ז רצתה הממשלה לחוקק חוק המתיר הפלות. מי שכיהן כשר המשפטים באותם ימים שמו היה שמואל תמיר, מראשי התומכים בחוק הזה. כמובן שהחוק מנוגד לדעת תורה, לכן כחלק מן המאבק של הח"כים החרדים בחוק הוחלט לשגר משלחת אל השר לנסות לשכנעו לשנות דעתו. בין חברי המשלחת היו רבי מיכאל שטרן, רבה של עזרת תורה, ורבי רפאל לוין, בנו של הצדיק רבי אריה לוין, זכר צדיק לברכה. מאחר שהרבנים ידעו כי רבי אריה לוין היה אהוב מאוד בקרב חוגי הלח"י והאצ"ל, ששר המשפטים נמנה עליהם, קיוו שהימנותו של בנו על חברי המשלחת תדבר אל ליבו של השר. יומיים לפני הפגישה המיועדת התקשר רבי רפאל לוין אל כל חברי המשלחת ואמר, דעו, פגישה זו גורלית מאוד, לקחנו על עצמנו משימה כבדה מאוד, מי יודע אם נצליח לעמוד בה, לכן חייבים לקרוע שמיים בתפילות, חייבים לעשות מאמצים כבירים בתפילה, משום שאין לנו שום סיכוי, וכי מדוע שיקשיבו לנו. תפילות רבות הושקעו למען מטרה זו, וכשהגיעה השעה מיועדת צעדו חברי המשלחת, כשעדיין תפילה בשפתותיהם, לביתו של שר המשפטים. בתחילת הפגישה נתבקשו להציג את עצמם, וכשאמר רבי רפאל לוין את שמו, וציין גם את שם אביו, נהרו פניו של שמואל תמיר, ואמר, הו רבי אריה, הוא הרי הרב שלנו, וכיבד את רבי רפאל להציג את הבקשה לפניו. ורבי רפאל ביקש לספר לו סיפור קטן שקרה עם אביו. באחד הימים נקשו על דלת ביתו שני בני זוג שחזותם החיצונית העידה שאינם שומרי תורה ומצוות. נכנסו פנימה ושטחו לפניו שאלה. זה לא מכבר הרתה האישה בבעלה שהחליט כי לימודי רפואה שלו אינם עולים בקנה אחד עם הולדת ילדים, מבקש היא תפיל את העובר. האישה מתנגדת לכך בכל תוקף, ומכיוון שנתגלעו ביניהם חילוקי דעות אלו, החליטו לגשת לרבי אריה לוין שיכריע בנידון. ישב רבי אריה שעה ארוכה עם בני הזוג, תיאר להם את גודל המעלה בהבאת ילד יהודי לעולם, דיבר על ליבם, פרט על נימים רגישים, ותיאר להם כמה יועיל להם בין זה לעת זקנתם. הדברים שיצאו מן הלב נכנסו ללבו של הבעל, והחליט לקבל את דעת הרב להימנע מהפלה. רבי רפאל לוין הרים את העיניים אל שר המשפטים שמואל תמיר ואמר לו, המשך של הסיפור היה כעבור חודשים אחדים
נולד לבני הזוג בן, ושמו בישראל שמואל תמיר. שר המשפטים נדהם, התקשר לאמא שלו, שאל אותה האם כך התרחשו הדברים? מעבר לקו, האמא בהתנצלות, אכן כן, עליך להבין אותנו, הזמנים היו אז אחרים, קשים מאוד. ניתק את השיחה, פנה לחברי המשלחת ואמר, אל דאגה, כל עוד אני שר המשפטים, חוק זה לא יעבור בכנסת. כשיצאו הרבנים המרוצים החוצה, שאל רבי מיכל שטרן את רבי רפאל לוין, הסיפור הזה הרי היה ידוע לך כבר 3 ימים לפני הפגישה. ואם ידעת שיש בידך קלף מנצח, למה צלצלת אליי וביקשת שאני אתפלל? למה היית סבור שהמצב קשה וצריכים להתפלל? הרי היה בידך נשק יום הדין. השיב לו הרב לוין, סיפור פה, סיפור שם, אבל לולא התפילות לא הייתה לנו שום הצלחה. אתה חושב שהסיפור הצליח? לא ולא. דע לך כי התפילה שלנו ניצחה. בלעדיה לא היה הסיפור מצליח ככל שיהיה. לא היינו משיגים את המטרה. בלי תפילה לא מקבלים כלום. ועכשיו תשמעו משהו מזעזע שמסביר בדיוק עד כמה זה. לא יאומן, אבל יסופר. לפני שהיה אדמו"ר רבי שלמה מבובוב, זכר צדיק וברכה, רב העיירה שעליה נקרא שם שושלתו, התבקש להיות רבה של העיר וישניצה. שם כיהן לפניו הגאון רבי אריה לייב, בעל אריה דבעי לואה, זכר צדיק וברכה, שתביעותיו ותוכחותיו קוממו עליו רבים מן הקהילה עד שנאלץ לעוזבה. בצאתו את העיר אמר, המחלוקת נמשלה לאש, תמהני אם העיר לא תעלה באש. וואי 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 וואי, הוא לא גזר, הוא רק אמר שהוא תמה אם היא לא תעלה באש. טוב, אז מי בא להחליף אותו? רבי שלמה מבובו ביקש את רשימת יהודי העיר ועלה להשתתח על קברו של האריה דבי עילוי ועתיר שיסלח וימחל והתפלל שלא תשלוט האש בנכסי בני העיר. קיבל את רבנות העיר, הוזמן לסעודת פדיון הבן בבית רבי יעקב פיין, שהוא התגורר בכפר רייז, סמוך לוישניצה. השתתף בסעודת המצווה עם רבים מבני הקהילה. לפתע באו להודיעו, עשן סמיך עולה מן העיר. חרדה חזה בכולם, כל הבתים בקטות עץ, הגגות קש, והרוחות ליבות הלהבות. אמצעי הכיבוי דלים. הרגיע אותם הרב, אל דאגה, בתיכם אינם עולים באש, אני יודע ביתו של מי נשרף. בשובם גילו שהבית היחיד שעלה באש ונשרף עד היסוד זה הבית של הרב עצמו, רבי שלמה מבובו, והוא נשרף עם כל הספרים יקרי הערך וכל חפשי הצדיקים מזקנה מרופשיץ ומצנז. נמנו וגמרו, הרב הזה יש לו רוח הקודש. והוא נאלץ להסביר להם, אין כאן לא מופת ולא רוח הקודש. כשהתמניתי כרב התפללתי על בתי כל בני הקהילה שלא תשלוט עליה אש, אבל על ביתי לא התפללתי. לכן ידעתי שמכל הבתים לא פגעה אש, אלא בביתי. שמעתם?
הוא מתפלל בשביל כולם, והבית שלו נשרף. למה? כי הוא לא התפלל על הבית שלו, התפלל על בני הקהילה. אתם שומעים כמה זה מזעזע? חצות לילה ברדין. אחד מתלמידי החופץ חיים, זכר צדיק וברכה, מופתע לראות את ריבו פוסע לעבר בית כנסת מרוקן מאדם, מסתגר בתוכו שעה ארוכה. למחרת השתדל להימצא בקרבת מקום באותה שעה, ואכן, בחצות לילה שוב, נראה דמותו של הכהן הגדול מאחיו, חומקת לבית הכנסת. ששב הדבר וישנה גם ביום למחרת, גברה סקרנותו. החליט להתחבא בעזרת נשים כדי לשמוע מה עושה שם החופץ חיים. המתין, ובשעה יעודה נשמעו צעדיו של הצדיק. התלמיד עצר נשימה ועקב אחריו מבלי לאבד תנועה מתנועותיו. ראה שהוא ניגש לארון הקודש, מסית את הפרוכת, פותח, ואז מילא את המקום בכל בכי. החפץ חיים אמר כך: ריבונו של עולם, ישראל מאיר כהן הוא. ישראל מאיר כהן הוא. וכהן עלול לבוא בנקה לידי כעס. אנא, עוזרני נא, שאוכל להתגבר על מידת הכעס. וכך עמד ובכה שעה תמימה. המעשה המופלא הזה, סיפר הנכד של החופץ חיים רבי צבי הירש זקס, זכר צדיק וברכה, בשם תלמיד של החופץ חיים הזה ששמע, וזה מעורר אותנו לעניין גדול. החופץ חיים היה ידוע בסבלנות ובזהירות רבה בעניינים בין אדם לחברו. ואפילו הוא היה זקוק לתפילה נרגשת מעין זו כל יום. שעה. מישהו יכול לעלות מאיתנו בדעתו שהוא יכול להסתדר בלי תפילה כזאת? שהוא לא יכעס בכלל? אז זאת אומרת, עבודת האדם בעולם הזה אינה יכולה לעשות ללא תפילה ובקשה לסיוע משמיים. חייבים סייעתא דשמיא בכל דבר. התפילה היא המפתח להוריד שפע גשמי לעולם וגם שפע רוחני. הכל תלוי ועומד עד ששופך אדם את ליבו בתפילה. לכן, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, בואו לפניו, בירננה, בואו לפניו, לפניו, בואו לפניו, בירננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו, בירננה, בואו לפניו, לפניו, בירננה, בואו לפניו, בירננה, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. אנו מקדשים, מקדשים, מקדשים שמי שבת. אנו מקדשים, מקדשים, מקדשים שמי שבת. תודה לכם. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא, בשמחה דאורייתא. רבי חנניה אומר.